ותעשו את העבודה הטובה, אנחנו, ברור שאני רוצה שזה יהיה אחרת, ואני חושב שכשנשים את זה תשומת לב מאוד רציני, זה מופיע בקמפיין הקודם, זה מופיע בקמפיין הנוכחי, זה חלק מהמצע שלנו. גנץ, יש לך אולי איזו המלצה לשר הבריאות, איך אפשר לשבור את המשבר הזה? לזכור שהוא שר הבריאות. אוקיי. שר הבריאות צריך לזכור שהוא שר הבריאות. וצריך להוסיף תשתיות, אבל צריך להוסיף תקנים לכוח אדם ולאפשר לצוות הרפואי המצוין שנמצא פה לממש את עצמו בצורה טובה. אבל יש לך איזה המלצה אולי למשרד הבריאות ומשרד האוצר עכשיו? מה הם צריכים לעשות במסע ומתן מולן? עכשיו לפתור את המשבר הזה כאן ועכשיו ומיד, לא לתת לו להתפתח, ולהוסיף תקנים ולהוסיף צוות רפואי ולדאוג להכשרות ולדאוג לתנאי עבודה. משברים לא מספיק שעוצרים אותם, צריך לטפל במה שיצר אותם לפני כן. אז אם יעצרו את המשבר הזה, אבל ישימו במהירות תוכנית פעולה מסודרת של הרחבת כוח האדם, הכשרת כוח האדם, שכר ראוי והוגן, כי אנשים עובדים פה הרבה מאוד שעות בעבודה מאוד מאוד קשה, אני מאמין שזה יסתדר, כי האנשים פה נפלאים. מה אתם תעשו אחרת? בדיוק כמו שאמרת. יש איזו התחייבות שאתה יכול לתת כאן עכשיו לאחיות לצורך העניין אם אתם משווים? מערכת הבריאות היא חד משמעית בראש סדר עדיפויות שלנו בצדו של החינוך, אנחנו הולכים לפתור את זה גם בתשתיות, גם בכוח אדם, גם בשירות, גם בתמיכה באנשים שעובדים. במדינת ישראל יש כוח אדם רפואי מצוין, צריך להרחיב אותו ולתת לו לעבוד.